מחזור שלישי בגביע הטוטו, הבית הצפוני, בית מספר אחת. הפועל חיפה מגיעה עם ניצחון וטייקו בשני המשחקים הראשונים, לעומת טייקו אחד של קריית שמונה. כבר בדקה 14 היא מצליחה לעלות על לוח התוצאות. שער של אלון תורג'מן, שער שני במשחקי גביע הטוטו. כדור עומק פייפה של גל הראל, מוצא את חנן ממן. ממן מרים את הראש, הראל משתלט פעם ראשונה, בפעם השנייה הוא גם מצליח לכבוש ולהעלות את הקבוצה שלו ליתרון. מגיעה קטנה והדרך אל הרשת סלולה. פועל חיפה הייתה טובה יותר בפער משמעותי מקריית שמונה במחצית הראשונה, הייתה צריכה גם להגדיל את היתרון. אלון תורג'מן קיבל הזדמנות מצוינת, אבל הפעם הוא לא מצא את הרשת. ברטקוס היה בדרך, עושה תנועה טובה, משתלט יפה, קו הנבדל של קריית שמונה שבור לחלוטין, אבל לפחות ברטקוס הרני. מחצית שנייה, הכיוון היה דומה. עוד ניסיון של הפועל חיפה, כמעט מניב שער שני. חדידה היה קרוב. אבל רק קרוב. הזדמנות די נדירה מצידה של קריית שמונה. בן לולו שנכנס כמחליף, אולי שיטי פייפיה, נכנס לרחבה, אבל מחפש את הפינה הקצרה, וזה עושה חיים קלים ליועד לויטה. ויטה טובה יותר לפינה הרחוקה, הייתה בהחלט מקשה על יועד לויטה. בסיום, פועל חיפה עולה ל7 נקודות בבית מספר 1, עושה צעד גדול לעבר חצי הגמר.